צהריים טובים. ערב טוב. ערב טוב, נכון. מה, לא הבנתי לא מה אתה מסמן לי. אני יודע, אמרתי ערב טוב. אנחנו נתחיל עוד דקה. אמרו שיש פה תחרות במתווספים, אז אני, עד שזה לא מגיע ל-130, אני לא מתחיל. אנחנו נעמוד פה ככה. נעים לחזור, עדיף כמובן לא בזום אלא במציאות, ואני אחלוק אתכם את התוצאות של החפירות בירושלים. האמת, שאני רוצה לחלוק אתכם את הרגע שבו סיימנו את הכנס בשלב הזה ב-2019, תש"ף, כבר היה תשפ"א בעצם כשישבנו ונפגשנו כאן. בסוף המצגת שלי אתם יכולים לראות את השקופית האחרונה, כתבתי תודה ולהתראות ב-2020. ממש, ממש, אני לא חושב שמישהו אחד יכל לדמיין איך אנחנו נתראה ב-2020. ורוב החפירות לאורך השנה בירושלים נראו בצורה הזאת, במקרה שהם בכלל התקיימו בצורה הזאת. הדבר היחידי שטוב אולי בקורונה, שאפשר לעשות bucket line במרחקים סבירים אחד מהשני, וזה עדיין חוקי. אז רק הבעיה נשארה איך לחפור. ה-bucket line-ים עובדים יופי במרחק של 2 מטר אחד מהשני, ואתם רואים תמונות של החפירה הלימודית שהשתתפה איתנו ממש ככה בקצה השנה הזאת, היו איתנו בחפירה בירושלים. החפירה בירושלים היא חפירה בשיתוף פעולה בין אוניברסיטת תל אביב ורשות העתיקות, ולכן היא בדרך כלל מתקיימת לאורך כל השנה. כמובן שהיא לא התקיימה לאורך כל השנה, היא התקיימה בפרקים, ומתקיימת בכמה שטחים, שכל שטח בעצם יש בו מחשבות משל עצמו. אנחנו בעצם נכנסנו לחפירה הזאת, אנחנו, זה יפתח שלב ואני, נכנסנו לחפירה הזאת אחרי דורון בן עמי ויאנה צ'חנוביץ' שחפרו בקנה מידה ענק, ואנחנו התמקדנו בכמה מהשטחים, וגם אנחנו כבר בשנה הרביעית לחפירה שלנו, וגם אנחנו כבר די בשטחים גדולים, ואני אציג את השטחים שהיו פעילים לאורך שנת תשפ"א, שיחת תש"ף, שאנחנו מציינים את סיומה, בעיקר עד מרץ 20 וקצת אחר כך בין לבין. אנחנו נדבר קצת על שטח 70, על שטח 35, על שטח 70, על שטח 10, ששרידים בקופת הברזל, ועל השטח כאן שנקרא שטח 40. להזכירכם, חניון גבעתי נמצא בעצם בקצה המערבי של שלוחת עיר דוד, בנפילה המערבה אל תוך הטרופאון, שרואים אותו במודל, לא רואים אותו במציאות, זאת התמונה מראשית המאה ה-20, כשבה רואים שדה שבעצם מתחתיו כל עולם קדום של השכבות שהתגלו בחניון גבעתי, ואנחנו היום יותר ויותר מבינים את הנפילה של המדרון לעבר הערוץ העמוק, והדרך שבה השתמשו במדרון הזה לאורך התקופות. שטח 35, שטח אותו ניהלה מריון סילבן ובזתה של שירן אבר, מריון מרשות עתיקות, ושירן מפתחת את המאסטר שלה כאן באוניברסיטת תל אביב. זהו שטח בקצה המערבי ביותר של שטח של חניון, מה שהיה פעם חניון גבעתי, ויש בו בעיקר שרידים מהתקופה העבאסית, ומתחתם עיקר השרידים שחפרנו, ועליהם נמשיך לעבוד בהמשך, אלה שרידים מהתקופה הביזנטית. אתם רואים פה את הרחוב מרוצף, זה לא הרחוב המרוצף, יש את הרחוב המדורג מהתקופה הרומית הקדומה, זה רחוב שעובר פחות או יותר על אותו תוואי, אבל הוא מהתקופה הביזנטית, וזה כבר לא הרחוב המרכזי של העיר, אבל הוא עדיין רחוב מרוצף יפה, שנמשך מלמטה, מכנסיית השילוח לעבר העיר, ומתחתיו תעלות ניקוז מאוד מאוד משמעותיות, לא בכל המקומות הרחוב השתמר, ובמקומות שלא השתמר יכלנו להיכנס אל תעלות הניקוז, לעקוב אחריהם. חלק מהתעלות הניקוז האלה יעזרו לנו גם לזהות סמטאות שמתפלגות החוצה מאותו רחוב. החפירה כאן נעצרה, וקטעים ממש בקצה, בחלק הצפוני ביותר של החפירה, התחברנו לווילה מהתקופה הרומית המאוחרת, שחפרו דורון ויאנה, ויאנה כתבה עליה הרבה מאוד, וממש התחברנו אל הקטעים הפחות, שהשתמעו פחות טוב, בפינה הצפון, הדרום הערבית, של אותה וילה, וכאן בעצם החפירה נעצרה. שטח 10 הוא השטח שבו בילינו on and off, אני חושב, הכי הרבה במהלך השנה המוזרה הזאת. אתם רואים כאן את התמונה ממש מראשית העבודות, תחילת העבודות ב-2017. האנשים שעומדים שם, האיש שעומדים, עומד כאן, אני לא יודע אם רואים את העכבר שלי, עומד על נקודה שחפרנו בערך עוד
שלושה מטרים מתחתיה, זאת אומרת ביחד, אנחנו כמעט חמישה מטרים מתחת לראשי הקירות מהתקופה הרומית, והתחבא שם מבנה גדול מאוד ומשמעותי מאוד, מבנה ציבורי, שעליו כבר דיברנו בכמה מהכנסים האחרונים, ואני אדבר, אספר קצת על המשך החפירות וסיום החפירות באותו שטח. את השטח הזה ניהלה ניצן שלום, דוקטורט כאן אצלנו בחוג. בעצם התחבא כאן מבנה שלם שחרב בשנת 586 לפני הספירה. אנחנו חפרנו בעצם מהמבנה הזה שלושה חדרים מאוד ברורים, יש לו המשך צפונה, אנחנו פחות מבינים את ההמשך הזה, אולי בהמשך נוכל להתרחב צפונה. הוא בבניין ציבורי, יש הרבה שימוש בגזית, שימוש באומנות אבן גדולות, ויש עושר גדול, נמצא בתוך ההריסות שלו, עושר גדול מאוד. בעיקר השנה, במעט שחפרנו, נעזרנו, בעצם התעסקנו בהברה האחרונה של שאלות מאוד מאוד מסוימות לגבי המבנה הזה, גם להבהיר, למשל, את ההבדל בין הקירות לבין המפולת, כל הדבר הזה זאת המפולת משנת 586 לקומה השנייה, שאלות לגבי סטטיגרפיה, ושאלות לא פתורות ארכיטקטונית. עבדנו בשיתוף פעולה עם אליזבטו בורטו ויונה רגב ועם מכון ויצמן, בניסיונות להבין את תהליך ההרס של המבנה, והם היו איתנו הרבה מאוד בשטח, ועבודת מיקרו שנעשתה גם בחדרים בתוך המפולות וההרס. עיקר העבודה בחדר C, החדר המזרחי ביותר, לא כל כך הבנו אותו כשסיימנו את העונה הקודמת, רק ראינו הרבה מאוד עץ מפוחם, וכשהמשכנו לחפור הצלחנו למצוא גם את הקיר שסוגר את המבנה הזה ואת החדר מדרום, אתם רואים אותו מציץ כאן מתחת לכל החלקלקה ההלניסטית, הצלחנו למצוא את העובדה שהחלק הדרומי שלה, סליחה, המזרחי של החדר, נסגר בחציבה בסלע, זאת אומרת, התאימו את החדר הזה ואת כל המבנה לסלע, תסתכלו איך העונה הזאת ממש יושבת ומחבקת את הסלע, מי שבנה את המבנה הזה התאים אותו פיקס לפני השטח כמו שהוא ייצב אותם קודם לבניית המבנה. אז עכשיו אנחנו מבינים את כל גבולות החדר, וככל שהמשכנו לחפור ככה הלך והתבהרו עוצמות החורבן. ואתם רואים פה שילובים של הרבה שחור, ברור לנו שזה לא רק קורות עץ, אלא מדובר פה ממש בחפצי עץ שנשרפו בתוך החדר, והחפצים האלה והקורות ישמשו לעבודת דוקטורט של דפנה לנדות ואנוכי נלכה ביחד, של יהל חוכמה. דיינה, שאותה פגשתם במושב הקודם, באה לעזור לנו, היא לא רק מתעסקת במתכות, היא מתעסקת גם בשימור של חומרים אורגניים, ועזרה לנו ממש בעבודה מאומצת להוציא את הקורות העץ האלה, או את החפצי העץ האלה, כמה שיותר שלמים, כדי שאפשר יהיה להתעסק אחר כך בשחזור שלהם, אתם רואים אותם כאן בשטח. אנחנו מקווים שנוכל לספר בעוד שנה, שנתיים, על חפצי העץ של ירושלים מתקופת הברזל. וכשעברנו את שכבת קרות העץ, הגענו אל השכבה של הקנקנים. פשוט אין סוף שברים של קנקנים מנוטצים על הרצפה. אפשר לראות בתמונה כאן את טביעת הרוזטה, אגב ילית הקנקן, טביעה שבעצם מבהירה לנו שמדובר בקנקנים מסוף תקופת הברזל, שקשורים למנהל של היהודאי, של ממלכת יהודה. אנחנו מקווים לעשות רסדיו אנליסיס על הקנקנים האלה ועוד בדיקות. אנחנו מגיע שם השברים של יותר משני קנקנים. וכשעברנו את הקנקנים, מצאנו קירות שלא היו אמורים להיות במקום שהם נמצאים. ועכשיו כבר די ברור לנו שבעצם החדר הזה, כמו כנראה כל המבנה, יש בו יותר משלב אחד. בהתחלה חשבנו שמדובר פה בשכבה קדומה יותר, אך אתם יכולים לראות פה את כל השכבה המפוחמת, וכשחפרנו תחתיה, מצאנו פתח סתום, וזה אותו קיר שראיתם לפני רגע, כלומר, היה כאן פתח, הפתח הזה נסתם, והייתה הרצפה האחרונה, וכשמסתכלים על זה מהצד, שזו התמונה הבאה, אז גם אפשר להבין שכנראה היו פה מדרגות. אז ההבנה שלנו כרגע היא שהפתח הנמוך הזה, הוא בעצם היה אל המדרגות שהובילו אליו, ובשלב מסוים חתמו וישרו לרצפה חדשה, והקיר שראיתם קודם שולב בתוך אותה רצפה. אז אנחנו עכשיו יכולים להגיד די בביטחון, שבתוך תקופת הברזל למבנה הזה יש לפחות שני שלבים מאוד מאוד מהותיים. ובחדר A המשכנו גם לעבוד, בעיקר עבודות סביב החתך, וניסיון להבין את תהליך החורבן. אתם רואים לראות כאן פיסות מהרצפה, אותה רצפה
שאתם יכולים לראות גם כאן, רצפת עשויה טיח מאוד מאוד מיוחדת, ועבודה ביחד עם ארז בן יוסף ורון סער ועודד ליפשיץ ויואב וקנין, שאתם רואים אותו כאן בשטח, הצליחו, אנחנו רק תרמנו את הרצפה בטח, את הקונטקסט, לשחזר את המגנט הצפוני של כדור הארץ בשנת 586 לפני הספירה, מאמר שיצא ממש לאחרונה וזכה לעדים נרחבים בכל העולם. שטח 40 הוא ממש צמוד, אותו שטח כאן בטיפה צהוב, צמוד לשטח 10, אנחנו רודפים אחרי השרידים מתקופת הברסל ומהתקופה ההלניסטית. כבר בשנה שעברה דיברנו על השרידים ההלניסטיים, כלומר יש פה שכבה של מבנה הלניסטי קדום, שמתחיל בשטח 10 ועובר צפונה, זאת הרצפה שלו ואלה הקירות. במהלך השנה, אנחנו מדברים על השטח כאן, במהלך השנה הזאת חפרנו תחת הרצפה, בניסיון להגיע לתקופת הברזל. העמקנו והעמקנו, עוד לא מצאנו את תקופת הברזל, אבל כמות החומר שיוצאת משם וכמות האבן שיוצאת מתחת, די ברור לנו שהמבנה הברזלי ממשיך צפונה ומחכה לנו. והשטח האחרון, לדעתי, והוא יהיה העיקרי בשנה הבאה בהצגה שלנו, בתקווה שיהיה לנו שנת עבודה נורמלית, הוא שטח 70, אותם מנהלים דוד גלמן בהתחלה, ואחר כך מעיין חמד, שטח שנמצא כאן בין שני מצוקי סלע, מקום שהסלע חסר, אנחנו כבר התחלנו לברר בנקודה הזאת מה בדיוק קורה, ודי ברור לנו שיש פה חציבה עמוקה, שהיא קורית קודם לתקופה ההלניסטית, ולכן אנחנו הרחבנו את השטח צפונה, ובכוונתנו עכשיו בעצם להעמיק בתוך החלק הזה, רואים אותו כאן מסומן בוורוד. אנחנו חופרים כאן שכבות הבאסיות, חפרנו אותן, יש כאן בור ספיגה מהתקופה הבאסית, חפרנו כאן שכבות מהתקופה הביזנטית, וממש עם החפירה הלימודית של האוניברסיטה, הגענו לרגע הזה שאנחנו רואים את המבנים הרומי המאוחר, את כנראה אולי וילה צמודה נוספת ממזרח, אולי המשכה של אותה וילה שנחפרה כבר קודם, אנחנו רואים את השרידים של מתקנים מהתקופה הרומית הקדומה, ויותר חשוב שמתחת מבצבצות כבר אבנים של הקיר שהוגדר כחומה של החקרה מהתקופה ההלניסטית. ובעצם תסתכלו עכשיו על הרצף הזה של הקיר, זה הפן המערבי של חומת החקרה, כמו שדורון ויאנה פרסמו אותה. אנחנו לא יודעים אם זה עדיין אכן קיר כל כך עבה, אבל כבר די ברור שהוא ממשיך וחוצה את השטח, מה שאומר שבעצם המשך העבודה כאן, אחרי שנסיים לתקופה הרומית המאוחרת והרומית הקדומה, התקופה ההלניסטית הקדומה מחכה לנו, וגם תקופת הברזל תמתין כנראה בתוך השטח, ואז גם נבין את הסיבה לחציבה המאוד מאוד עמוקה הזאת. צוות גדול מאוד עובד איתנו בחפירה, גם בחפירה עצמה, גם בליווי החפירה לאחר, ולכולם כמובן מגיעה התודה והברכה, ותודה, ובאמת להתראות בתשפ"ד. אני מציג, נכון. אני מתכבד, שמח להזמין את פרופסור עודד ליפשיץ בהרצאה הבאה, לחפור בצל הקורונה, עונת החפירות השמינית בתל הזיקה. שלום לכולם, מי שנמצא כאן ובעיקר מי שנמצא בבית. לחפור בצל הקורונה זה סיפור לא פשוט. זה סיפור לא פשוט לתכנן חפירה שהיא בחפירה שאתה אף פעם לא יודע מה יהיו ה... בכל זאת, אחרי שראיתם שבכל זאת חפרנו, חפירה בתנאים של אי-ודאות, כמה אנשים תוכל לשים בכל חדר, כמה אנשים ייכנסו באוטובוסים, כמה אוטובוסים צריך, ובעיקר איך שומרים על האנשים שלנו, הסטודנטים שלנו, האנשים שלנו, בתקופה כל כך בעייתית. ובכל זאת, שוב, בתמיכה של האוניברסיטה, בגיבוש של האוניברסיטה, עם קצת אומץ, עם קצת חוצפה, ועם הרבה מאוד סטודנטים נחושים, חפרנו הקיץ הזה את החפונה השמינית בתל הזקה,
השתדלנו מאוד להקפיד, ולכן גם המסכות חולקו לאנשים, שבחלק מהיום, בלית ברירה, היו צריכים לשים אותם. ההקפדה הייתה כמה שרק אפשר, למרות ששוב, בשעות החמות, וכאשר בן אדם נמצא רחוק מחבריו, אפשר לדלג על זה קצת. באמת, צוות מסור שעבד גם בחום מטורף שהיה הקיץ הזה, ועם מסכות על הפנים, הצלחנו לקיים עונה, כאשר הצטברנו בעונה הזאת שאנחנו מכירים את אל הזקה הרבה יותר טוב ממה שהכרנו אותה לפני שנתיים, שלוש, ארבע וחמש. ובעונה הזאת אנחנו מודעים לכך שהאתר הזה שונה באופן דרסטי מאז שמדינת ישראל הוקמה, מאז שהקקל שתל את כל הכמות של העצים ככה על התל הזה. אבל אנחנו מכירים את התל הזה טוב ברמה שאנחנו יכולים כבר לשים היום כל ריבוע חפירה שלנו. בוודאי שאת כל ריבועי החפירה שחפרו לפני 120 וכמה שנים בליסל מקליסטר, אפשר היום לשים את כל המערכת הזאת אחת על השנייה, ואנחנו יודעים היום מה נמצא איפה, ואנחנו יודעים היום כשנחפור איפה נהיה, אנחנו יודעים היום שבכל האקרופוליס הגדול הזה שנמצא בראש התל, רק חלק קטן ממנו הוא החלק שעליו נבנתה המצודה הלניסטית, ולכן אנחנו הולכים לחפור היום בפינה הצפון הדרום הערבית שלו, עדיין בחלק שהוא אקרופוליס, אבל הוא לא מתחת למצודה ההלניסטית, משום אפשר למצוא תקופות קדומות יותר. אנחנו באים היום בכל עונה עם שאלות מאוד מוגדרות, שבהם אנחנו באים לברר שאלות ורוצים בחפירה למצוא תשובות. אז כשבאנו לחפור בשטח E3 העליון, ידענו שיש שם קומפלקס בתקופת הברונזה המאוחרת שכבר חפרנו אותו בעונות הקודמות. ידענו שבקומפלקס הזה יש לנו שכבת חורבן משלהי תקופת הברונזה המאוחרת, ידענו שיש שם אלמנטים פולחניים מאוד חזקים, אולי מקדש, עם הרבה מאוד ממצאים מרשימים מאוד בסוף תקופת הברונזה המאוחרת שקשורים לפולחן. ידענו שכל העסק הזה נמצא מעל למערכת הביצורים בתקופת הברונזה התיכונה. ומה שרצינו, כן, אתם יכולים לראות כאן עד כמה הקומפלקס הזה יושב ממש בצורה מאוד יפה על הקומפלקס של הברונזה התיכונה שנמצא מתחתיו. ומה שרצינו בעונה הזאת, קיווינו שאולי זאת תהיה העונה האחרונה, עוד מעט ניצן שלום מנהלת השטח תלמד, שזה לא העונה האחרונה בשטח הזה. רצינו להשלים בעצם את החשיפה של אותו מתחם ברונזה מאוחרת, להבין את תתי השלבים שיש בו מאותה תקופת ברונזה מאוחרת, וגם איך הוא נקשר, ובאיזו מידה הוא התקיים ביחד עם הביצורים מתקופת הברונזה התיכונה. בחתך במדרון המערבי של התל, נכנסנו כבר לעונת חפירות שישית, בפרוסה הזאת המאוד יפה שיש לנו במערב של התל, כאשר בעונות הקודמות הבנו יפה מאוד את מקומם של הביצורים מתקופת הברונזה התיכונה, את השכבות מתקופת הברונזה המאוחרת, ומעל זה את הברזל ואת הפרסי או הלניסטי קדום, ורצינו בעונה האחרונה, בעונה הזאת, להבין יותר טוב את רצף השלבים מהברונזה המאוחרת, ואת הקשר בין הרצף הזה לבין הביצורים מתקופת הברונזה התיכונה. השטח החדש שחפרנו השנה, ושלא ידענו למה לצפות בו, ותמיד צריך קצת התרגשות שתהיה בחפירה, הוא שטח S3 במדרון הדרומי של התל, היכן שכל הדרכים מובילות לראש התל, הן המדרגות המודרניות, הן הדרך הקדומה, והדרך והכניסה הזאת נמצאת ממש בפינה הדרום הערבית של האקרופוליס. ומה שרצינו לברר כאן, זה מה יש לנו באזור הזה, והאם באמת שם נמצא שער הכניסה, האם באמת אפשר למצוא שם את אותם רצף שכבות שמתחברות, מחברות בין האקרופוליס לבין הכניסה לתל. הממצאים היו ממצאים נהדרים, לא רק ממצאים קטנים, כמו הרבה מאוד מטבעות, בעדיפות המגלה עם מתכות שלנו, וממצאים אחרים, כמו חרפושיות וראשי חיצים, אפילו משקולת קטנה, שעליה כתוב בכתב עברי קדום, נצף, חלק מאותה מערכת של שקל, אלא שאכן התחלנו לקבל תשובות לשאלות שרצינו. בשטח W1, לא רק שיש לנו רצף של כ-12-13 שכבות יישוב שונות, החל מתקופת הברונזה הקדומה ועד לתקופה ההלניסטית, שהצלחנו לברר ככה יותר טוב את התאריך שלהם ואת הקשרים ביניהם, אלא שיכולנו לשים מבט הרבה יותר ברור עד כמה הממגורות המאוחרות בתקופה הפרסית, ההלניסטית קדומה, חדרו לתוך השכבות מהברזל, עד כמה מתחתה אנחנו יכולים למצוא בעיקר את מה שיש לנו מהתקופה ההלניסטית, יכולנו לברר יפה מאוד תתי שכבות שיש בתוך המערכת הזו, יכולים לראות את זה בתוך החפירה הנקייה והמסודרת הזו, ובעיקר יכולנו לראות איך החומה מתקופת הברונזה התיכונה, וקיר הלבנים הנהדר שנמצא מבפנים לה, ושעדיין אפשר לראות כאן לבני בוץ, מעל בסיס של אבן, גם הוא מתקופת הברונזה התיכונה,
איך כל העסק הזה מתחבר אחד לשני, ואיך התקופת הברונזה המאוחרת יושבת בעצם מעליו. מצאנו פה כמה מתקנים שאנחנו עוד לא מבינים עד הסוף את מהותם, שקשורים אולי לבית יוצר, לכלי חרס, שנחשף בעונה הקודמת. ואחת ההפתעות בסוף העונה הייתה ארבעה חמורים שנזרקו מתחת לתוך בור, מתחת לשכבות של הברונזה התיכונה, ושזה כשלעצמו יהיה מחקר מאוד מאוד מעניין שנעשה אותו ביחד עם השותפים כאן באוניברסיטה, באמת נמצא מעניין ונחמד. הצוות שחופר פה, אברה ומדי, צריכים להוריד את הכובע על העבודה שלהם בעונה הזאת. מי שעבדו איתם, כולל יהודה ובני הכלבים, היו צוות באמת נחוש שעבד מאוד יפה, ואנחנו נחזור לשטח הזה בעונה הבאה ונמשיך לנסות ולהבין מה יש כאן בעונה הבאה. בשטח E3, שכאמור חשיפתו לא הסתיימה, אנחנו מבינים כבר את כל רצף השכבות הרבות שיש לנו מהברונזה התיכונה, הברונזה המאוחרת וגם עד התקופה ההלניסטית. בעונה הזאת המשכנו בחשיפה של המקדש שיש כאן, הבנו יפה מאוד את השלבים האלה, שהם שלבים בתוך תקופת הברונזה המאוחרת שקשורים לאותו מתחם מקודש. מצאנו גם את חצר המקדש עם אלמנטים פולחניים מאוד יפים, כמו שולחן מנחות גדול מאוד, ומזבח שנמצא על יד, כמו שאתם יכולים לראות. העסק הזה מאוד סחוף במדרון, אבל מה שהצלחנו לראות זה לא רק את השכבות האלה מתקופת קיומו של המקדש בסוף תקופת הברונזה המאוחרת, אלא גם שלבים שקודמים לו, יחד עם החורבן הגדול של השכבה הזאת, וכמו בכל מקום בהזקה. ברגע שמגיעים לשכבת החורבן הזו, אנחנו מוצאים גם את כל האנשים שהיו שם בתקופת החורבן הזו, והתרסקו מתחת לחורבן הנוראי שיש פה בשטח הזה, ואתם יכולים לראות כאן חלק מהאנשים שמצאו פה את מותם. ושוב, הדבר הזה מצד אחד הוא משמח, כי יש המון ממצאים והמון מה לחקור, מצד שני, חורבן כזה הוא תמיד חורבן עצוב, מה גם שזה חורבן אלים, וחורבן באמת מזוויע במובן שלו. מה ששימח אותנו זה שמתחת לשכבת החורבן הזו יש לנו שלבים נוספים מתקופת הברונזה המאוחרת, שעליהם לא, ידענו פחות לפני העונה הזו. מצאנו גם את חלק מהקירות שעוברים מתחת למקדש הזה, גם חלק מהרצפות שהולכות עם המקדש הזה, עם השלבים הקדומים האלה. מצאנו את המילואים שנמצאים מתחת למקדש הזה, ואת כל מילואי האבן, שבעונה הבאה שנחפור בשטח הזה, נוכל לחבר אותם בצורה הרבה יותר טובה לביצורי הברונזה התיכונה. ממצא מאוד מיוחד שיש לנו באזור הזה, הוא אותן מנחות יסוד של נרות שמן מונחות בתוך קערה. מצאנו שורה שלמה של מנחות יסוד ביסוד של המקדש מתקופת הברונזה המאוחרת, כאשר מנחה אחת עדיין גם עם חרצנים של זיתים מפוחמים בתוכה. שוב, לכל אלה יש משמעויות מאוד גדולות למחקרים שהתקיימו כאן, ליכולת שלנו לתארך את הדברים האלה, ולכל ההבנה שלנו על הדבר באמת כל כך מיוחד הזה, של אותן מנחות יסוד מהברונזה המאוחרת בהזקה, בכלל באזור השפלה. אז באמת, האזור הזה נותן לנו הפתעות חדשות כל פעם, ואני מאוד מקווה שבעונה הבאה נוכל למצות כאן. מי שעבד כאן באמת נהדר, ניהלה את השטח ניצן, יחד עם כמל, והצוות הבאמת מסור שעבד בשטח איש, הוא שטח חם, שאין הרבה שטחים כאלה, גם יחסית לתל הזקה. בשטח הדרומי, שטח S3, שכאמור פתחנו אותו לראשונה על השביל שעולה לאתר, שכרגע הוא חסום, ועל כמה קירות שהיו יכולים לראות אותם בחתך הזה שיש כאן, מצאנו באמת ממצאים מרשימים ביותר, גם של ביצורים מתקופת הברונזה התיכונה, גם ממצאים שכנראה קשורים לפזות קודמות מתקופת הברונזה הקדומה, וגם באקרופוליס קירות שקשורים לתקופה הפרסית וגם לתקופת הברזל באקרופוליס. כלומר, יש לנו פה הרבה מאוד הבטחות להמשך החפירות בעונה הבאה. כבר עכשיו אפשר לשים פה את הרצף של השלבים של הקיום בתקופה הזאת, שוב, החל מהברונזה הקדומה ועד לתקופה ההלניסטית, כאשר באמת הממצא המרשים ביותר הוא ממצא הביצור שיש כאן בתקופת הברונזה התיכונה, שמתחבר לביצור שחפרה אלנה, שמנהלת השטח הזה גם בתקופות, בעונות הקודמות בשטח E3, ביצורים מונומנטליים שמושתתים על הסלע, יחד עם בולדרים ענקיים שמשתיתים את הבסיס של זה. יש לנו המשך מאוד ברור, דבר שאנחנו לומדים אותו יותר ויותר בתל הזקה, מתקופת הברונזה התיכונה לתקופת הברונזה המאוחרת, ומעל המערכת הזאת יש לנו מילואים גדולים, יש לנו קירות על האקרופוליס שקשורים לתקופה הפרסית, כולל ממצאים מתקופת הברזל עם רצפות, ששוב ייתנו לנו הרבה מאוד אופציות לעונה הבאה עם הפקית הקטנה הזאת והחמודה הזאת. ושוב, מה שיש לנו כאן, אתם תראו את התשתיות האלה על סלע היסוד, יחד עם הבולדרים הגדולים שמעל זה מתרומם הביצור הבאמת מרשים הזה,
שייתן לנו הרבה מאוד הבנה על העיר בתקופת הברונזה התיכונה, על הקשר בין השטח הזה לשטח E3, יש לנו פה הרבה מאוד מה לעשות בעונות הקרובות. אני חושב שתל הזקה ממשיך להבטיח וממשיך לקיים, החפירות בשטח הזה ייתנו לנו עוד הרבה מאוד עבודה ומקום למחקר, לפחות בשבע העונות הבאות שעדיין מתוכננות, וכולכם מוזמנים להצטרף לעונה הבאה שתהיה, אני מקווה, בתקופת הפוסט-קורונה, בסוף, באמצע יולי ובתחילת אוגוסט שנה הבאה, ואני נורא מקווה שבהרצאה שניתן כאן בשנה הבאה, ממצאי העונה התשיעית, נעשה את זה בחזרה באולם עם שפע אנשים, ועם הרבה מאוד אינטראקציה עם החופרים, עם הידידים, ועם כל התומכים שבאים לשמוע אותנו. תודה רבה. ומאזור ירושלים ובשפילת יהודה אנחנו מדרימים דרומה, והמרצה הבא הוא ארז בן יוסף, שידבר על בין המכרה לנווה, סקרים וחפירות בין תימנה ליוטבתה. ערב טוב לכולם. אנחנו עוברים עכשיו מעבר חריף גם לדרום הרחוק. אני חושב שאנחנו חפירה רחוקה ביותר מתל אביב שיש למכון שלנו, וגם לאתרים מסוג אחר לגמרי. אין לנו את המורכבות של הטילים הגדולים, לא של ירושלים בטח וגם לא של הזקה. אנחנו מדברים על אתרים חד תקופתיים, אתרים שההשתקבות בהם היא מאוד רדודה, אבל בהתאם לכך אנחנו גם חופרים בדרך כלל יותר מאתר אחד בעונה, כדי להשלים את התמונה הכרונולוגית ואת התמונה של התרבות החומרית לאורך הזמן. אנחנו היינו ברי מזל, חפרנו לפני הקורונה, אולי כמו החברים שלנו במצדה, זכינו לביקור המלכותי של המשלחת הקוריאנית, אחת הקבוצות הראשונות של תיירים שדיברו עליהם כנושאי נגיף. בעצם הילדים של מנהל של החפירה שלנו, יואב וקנין, היו ליד הקבוצה הזאת, מילאו בקבוקי חול צבעוני, וקצת חששנו להידבקות בימים שאחרי החפירה, אבל הכל הסתיים בשלום. אז זה ממש הניצנים הראשונים של התקופה הזאת שעוברת עלינו. ובעונה הזו, גם עוד איזה משפט להקדמה, אנחנו יוצאים מבקעת תימנה פעם ראשונה, אנחנו מרחיבים קצת את הגיאוגרפיה וגם את הכרונולוגיה של ה... הסתכלות שלנו על המטלורגיה הקדומה במרחב הזה של דרום הערבה. כמו שאתם רואים מהשם, בין המכרה לנווה, הכוונה היא לנווה יוטבתה, מקור המים הקרוב ביותר לתימנה, ואנחנו יוצאים לבחון אתרים באזור הזה, מתוך כוונה ברורה להתמקד גם באלף השלישי לפני הספירה, ולראות מה הטכנולוגיה של הפקת נחושת בתקופה הזו מספרת לנו. אבל נתחיל, כן, אתם רואים כאן את המרחב, בקעת תימנה בערך בסדר גודל של 60 קילומטרים רבועים, כאן מופיע הבצר, כאן מופיע בצר הנחושת, ונווה המדבר של יוטבתה נמצא פה בערך 15-17 קילומטרים צפונה. אז אנחנו תכף נדבר גם על המרחב הזה שבין המכרה לנווה, אבל אנחנו נתחיל מהבקעה עצמה, בבקעה זה המרכז, זה המחנה, אנחנו לא ישנו בקרוונים האלה, ישנו באוהלים ליד, זה קרוונים של התיירים של הפארק, אבל הנוף הוא מדהים, וכן, אם חושבים על כל מיני תיאורים מקראיים ואחרים של המדבר, אז מדבר אלינו, תראו כאן את הזריחה באחד הבקרים. הנה מפת תימנה, שמבוססת על המחקר של רוטנברג בבקעה, יש כאן עשרות אתרים מהרבה מאוד תקופות, וההתמקדות שלנו בשנים האחרונות היא באתרים המרכזיים במרכז הבקעה. זה אתרי הפקת נחושת, אתרי הפקת נחושת עם כבשנים וסיגים ושרידים נוספים, כשלידם נמצא מקדש, מקדש חתכור המפורסם, שגם בו ביצענו בדיקות לפני כמה שנים עם יותם אשר מרשות העתיקות. כל האתרים האלה שמסומנים על המפה הזאת הם אתרים שנבדקו על ידי המשלחת שלנו.
נקרא המשלחת המחודשת למחקרי תמנע, שממשיכה את דרכו של בנו רוטנברג במרחב הזה, כולל גם חפירות במכרות עצמה. כדי להבין את התמונה, אמרתי, את התמונה הכרונולוגית, התרבותית, אנחנו חופרים בעצם באיזושהי סטרטיגרפיה אופקית, והעונה הזאת הוספנו שני אתרים לתמונה שלא נחפרו עדיין, אחד זה אתר 12, המספרים בבקעה זה עוקבים אחרי המספרים שרוטנברג נתן לאתרים, אז אתר 12 הוא אתר הפקת נחושת חדש שחפרנו בעונה הזאת, ואתר הקרוקודיל שאין לו מספר כיוון שהוא התגלה בעצם בסיור, באיזשהו פרויקט שעשינו שם ב-2017, שני דוקטורנטים שעובדים איתי ביחד בתמנע, ווילי אונדריצ'ק ומרק קוונה, הסתובבו שם, השתעממו באיזה משהו שעשינו, אז הם טיפסו כאן על איזה צוק, ומצאו את האתר הזה שנקרא קרוקודיל על שם הצורה של הרכס. אנחנו לא ממספרים אותו כדי שלא יהיה בלבול עם האתרים של רוטנברג, וזאת הייתה תגלית מאוד מעניינת, כיוון שלא ציפינו למצוא אתר חדש במרחב שנזכר ונלמד כל כך הרבה על ידי משלחת הערבה של רוטנברג. ואתר הקרוקודיל, לפי צורת הסיגים, יש עם כמות גדולה של סיגים על המדרון הזה, ולפי הקרמיקה הראשונית שגילינו בסקר, שייך לתקופה הזו של שיא ההפקה בבקעה. עכשיו רגע אחורה, האתרים האלו שמסומנים פה, אתר 34, גבעת העבדים, אתר 35, אתר 15, אתר 3, האתרים האלו של הפקה אינטנסיבית, היום אנחנו מבינים אותם כחלק מפעילות רציפה של הפקת נחושת, כמו שאומרי הציג במושב הקודם, ששייכים לפאזה הזאת שהתחילה עם המצרים סביב 1300 לפני הספירה, והמשיכה עד מחצית המאה התשיעית לפני הספירה. זאת אומרת, יש לנו כמה מאות שנים של הפקה רצופה בבקעה, שמיוצגת על ידי האתרים המרכזיים האלו, כשכל אתר מייצג איזשהו חלון בתוך פרק הזמן הזה, שכאמור התחיל עם המצרים וממשיך עד אמצע המאה התשיעית. האתר הזה, שוב, קשה לתארך רק על סמך הסקר, אז ביצענו חפירות השנה, חפירות קטנות במחסי הסלע, בכל מיני מתקנים שמצאנו שם, וכשאחת המטרות העיקריות היא לתארך אותו בצורה יותר מוחלטת, בתוך ה-500 שנים האלו, אתם רואים את הסימנים יפים של בורות אחסון, כנראה מקום למוטות עץ, ודברים נוספים שחפרנו, וכאן יש לנו תוצאה מאוד טובה, השגנו חומר שאפשר לתארך אותו עם פחמן 14 ולקבל תאריך אבסולוטי, ועדיין אין לנו את התאריך הזה, אבל כן יש לנו קרמיקה מאוד מעניינת, יש לנו כאן כמות לא מבוטלת של קרמיקה שרוטנברג קרא לה קרמיקה המדיינית, ושמאוחר יותר קראו לה קוויה פיינטד וורד, כן? על שם המקום שבו היא כנראה יוצרה, קוויה, שזה דבר מעניין לפני עצמו. קוריה נמצאת במרחק של איזה 150 קילומטרים דרומית מתימנע, דרומית מזרחית לתימנע בחיג'אז, בערב הסעודית של ימינו. הקרמיקה הזאת גם יוצרה בטיימה, נעת מדבר שהיא 450 קילומטר דרומית מתימנע, ובמהלך הסקר מצאנו באתר הזה גם קרמיקה פלישתית, והמקום הזה, המיקום הזה, שהוא אתר חד-תקופתי, שיש בו גם קרמיקה מדיינית מצד אחד, או קוריה פיינטד וורד, וגם קרמיקה פלישתית, אני חושב שזה המקום הדרומי ביותר שיש לנו קרמיקה פלישתית במרחב שלנו, יכול לעזור לנו בסינכרוניזציה, בהתאמה לתהליכים שקורים באזור המיושב של השפלה, של פלשת, וזה דבר יוצא מן הכלל, שביחד עם תאריכי פחמן 14 יכול לעזור מאוד בכל מיני דברים שקשורים לכרונולוגיה של המעבר, תקופת הברונזה המאוחרת, תקופת הברזל. אבל בפני עצמו הקרמיקה הזאת מעידה שתימנע הייתה במוקד מסחרי ארוך טווח, מאזור פלשת ועד החיג'אז, איזשהו נקודת חיבור שאנחנו רואים את זה בהרבה מאוד מסוגי הממצא, כולל הגמל ועצמות הגמל במחקר עם לידר ספיר חן והמעבדה הארכיאוזיאולוגית שלה, שהתפרסם כבר לפני לא מעט שנים, אבל עדיין התמונה בעודה עומדת שהגמל השתמשו בו לראשונה בערבה, במחצית השנייה של המאה העשירית לפני הספירה. עוד אתר במרכז הבקעה, לפני שאנחנו יוצאים החוצה, זה אתר 12, זה אתר הפקה נחושת קטן יחסית, גם כאן אחת המטרות העיקריות הייתה
לשבץ אותו בתמונה הכרונולוגית הזו של ה-500 שנים של הפקה מתמשכת. הנה ווילי אונדריצ'ק שניהל את החפירה כאן ביחד עם שרה ריצ'רדסון, מסביר לחברים באיזה בוקר קריר על התגליות השונות. אנחנו שוב מדברים על אתרי הפקה הקטנים והשתקבות של ממצא שבדרך כלל לא קורית באתרים שמבוססים על נוודים. והחפירות האלה מוסיפות עוד ועוד לפאזל מאוד מעניין של תמונה חדשה ומורכבת על עולם הנוודים של התקופה הזאת, של ראשית תקופת הברזל, עם תובנות חדשות על יכולת ארגונית שלא ציפינו מחברה נוודית שבטית בתקופה כזאת. אנחנו משחזרים כאן את ראשיתה של ממלכת אדום כממלכה נוודית, ממלכה שהיה לה יכולת לשמור על עצמה, על הגבולות, ועל לקיים מפעל תעשייתי גדול כזה ביציבות, כולל מסחר עם אישויות שכנות, באיזשהו מודל שלא מתאים להבנה הנוכחית שלנו של נוודים. אז זה גם נותן לנו אפשרות לבחון את החברות האלו בצורה יותר ממוקדת. כאן בבור שאתם רואים, אתה עוד תגלית שכבר מתווספת לשורה כזו של תגליות, של בור יחסון כנראה, שהשתמשו בו בשימוש משני לקבורה, ונמצאו כאן שלדים שאנחנו מתכוונים לבחון ביחד עם דוקטור אילה מאי, מהבית ספר לרפואה פה בתל אביב. עכשיו נצא מהבקעה, למרחב שבין המכרה לנווה, בין תימנה ליוטבתה, זה מרחב של בערך 17 קילומטרים, וכאן זה מהכיוון של יוטבתה. יוטבתה, מקור מים שעדיין היה פעיל עד תחילת המאה ה-20, היום אין שם מים גלויים, המעיין עצמו הוא פה, הוא נמצא בתוך הגדר של החייבר, והוא שימש המוקד, הוא שימש מוקד לפעילות אנושית לאורך כל התקופות. כאן ליד הכביש יש מצודה מהתקופה הרומית, מצודה מפורסמת שנחתכה על ידי הקצה, קו צינור הנפט אלעד אשקלון. וכאן בראש הגבעה יש את המצודה מתקופת הברזל שחפר זאב משל בשנות ה-70, ושבימים אלו הוא אמור להתפרסם כדוח סופי במכון שלנו בעבודה של לילי זינגר אביץ. אנחנו במסגרת הפרויקט הכללי חושבים שזה שייך לפאזה של המאה העשירית, של סוף הברזל אחד. אנחנו לא לגמרי מסכימים עם התיארוך שמציע לילי זינגר אביץ לראשית הברזל אחד, אבל אנחנו מתכוונים לחזור ולחקור את השרידים באתר הזה בצורה מיקרו-ארכיאולוגית ולנסות לקבל תאריכים אבסולוטיים שעדיין אין לנו מהאתר. אבל מעניין לא פחות זה שהמצודה הברזלית הזו יושבת על גבי אתר הפקה מתקופת הברונזה הקדומה. וזאת תופעה שקיימת בשולי הערבה מחוץ לבקעת תימנה, מהמרחב של יוטבתה בערך ועד המרחב של בערך נחל שחורת, קניון שחורת, גם מדרום לתימנה. ותכף נגיע לסיבה למה הם יצאו מבקעת תימנה כדי להפיק נפושת במרחב הזה של הערבה. אתם רואים את בקעת תימנה כאן באופק, והסקר שלנו מתמקד במרחב שבין הכביש למצוק. אתם רואים פה עוד תמונה, כביש הגישה לפארק תימנה למטה, שולי הצוקים, הכביש, כביש 90 ומצודת יוטבתה פה. בלב האזור הזה יש אתר שרוטנברג מצא בסקר שלו, שהוא קרא לו אתר 201. כשאנחנו רצינו לקבל רישיון לחפור השנה, הוא לא היה מוכרז עדיין, אז ביחד עם העזרה של החברים מרשות העתיקות, היה תהליך הכרזה מהיר, והוא נקרא אתר סמר צפון כרגע, וזה אתר 201 של רוטנברג, שאותו גם חפרנו בעונה האחרונה, כחלק מהפרויקט המרחבי הזה שהתחיל השנה. הפרויקט הזה גם נעזרנו מאוד ברשות הטבע והגנים, זה פעם ראשונה שאנחנו עובדים בתחום שמורת טבע, גם פארק תימנה הוא לא מוכרז כשמורת טבע או גן לאומי, וקיבלנו כאן עזרה מרשות הטבע והגנים, מצביק הצוק וחברים נוספים לאורך כל הדרך, כולל עבודה בשמורת הצבאים, שמורת צבי הערבה כאן שהיא שמורה סגורה, קיבלנו כאן את כל התמיכה האפשרית, ואני ממש רוצה להודות לצביק הצוק ולרשות הטבע והגנים על העזרה הזו. מי שמוביל את הסקר במרחב הזה זה מר אסף הולצר, אתם רואים אותו פה, הוא נעזר השנה דוקטור אהרון גידין, שעבד על תקופת הברונזה הקדומה בחינן,
סטודנט נוסף של תום לוי, שניהם ניהלו את הסקר עצמו, והאזור ידוע בכל מיני אתרים ששייכים לתקופת הברונזה הקדומה. האפיפון הזה, מלכודת הצייט של הצבעים ליד סמר, היה חלק מעבודת המאסטר של אסף הולצר, גם באוניברסיטת תל אביב, לפני אלו שנים, והוא תוארך על ידי פחמן 14 לאלף השלישי לפני הספירה, האלף השלישי הברונזה הקדומה, ולכן כחלק מהניתוח המרחבי, בגלל המטלורגיה של התקופה הזאת, האלף השלישי הברונזה הקדומה, בגלל כל מיני מתקנים שמתוארכים לזמן הזה, הדגש יושם על חברה, כלכלה ומטלורגיה באלף השלישי לפני הספירה. ובמרכז העבודה כאן, יש לנו חפירות מחודשות באתר 201 שרוטנברג חפר, מעולם לא פורסם, החומר שהוא איבד כנראה הלך לאיבוד, לא הצלחנו למצוא אותו לא ברשות העתיקות ולא במקום אחר. ואנחנו מדברים על הגבעה הקטנה הזו. הגבעה הקטנה הזו היא מוקד העניין, היא לב האתר, והיא הסיבה בעצם לקיומו. מי שניהל את החפירה בפועל, בשטח, זה חי אשכנזי, דוקטור חי אשכנזי, שיושב בגרמניה בפוסט-דוקטורט, ראיתי אותו בקהל, ומרק קוונה, שעושה דוקטורט על הסביבה מההיבט של מההיבט הארכובוטני של פחמים ופולן, ביחד עם דוקטור דפנה לנגו. שניהם ניהלו ביד רמה את החפירה הזו, עם תוצאות פנטסטיות, שמספרות את הסיפור של המטלורגיה, מהאלף השלישי לפני הספירה בגבעה הזו. אתם רואים כאן תמונת אוויר, הנה הגבעה, ואני כבר אספר שהמטלורגיה בזמן הזה השתמכה על הרוח. הכבשנים היו מופעלי רוח, זאת טכנולוגיה אחרת לגמרי ממה שראינו מתקופת הברזל בבקעה, שם השתמשו במפוחים. כאן, 1500 שנה קודם, השתמשו ברוח הטבעית, ונעשו ניסויים בערבה, ואנחנו יודעים שסביב אחר הצהריים יש רוח צפונית מאוד חזקה, שיכולה להפעיל כבשן ברמה כזאת שנוכל ליצור נחושת. אולי יום אחד ננסה לעשות שחזור של הטכנולוגיה הזאת, היא לא פשוטה, אבל היא מקלה מאוד את העבודה בגלל הניצול של הרוח הטבעית. ומסביב לגבעה הזאת יש כל מיני סדנאות שקשורות להיבטים שונים של המטלורגיה, כולל הקטישה של הבצר, כולל זיקוק של המתכת אחרי שהיא נוצרת, ודברים נוספים, ומבנה אחד של טומולוס כאן, שהוא בשולי האתר, ואנחנו לא בטוחים מה הקשר בינו לבין הפעילות המטלורגית, אבל חפרנו אותו במסגרת החפירות, ואתם רואים כאן, גם כאן הגענו לשלדים, ואנחנו גם כאן נחקור אותם ביחד עם דוקטור אילה מאי. התוצאות עצמן קשורות, התוצאות שקשורות למטלורגיה קשורות לסדנאות מסוגים שונים, זה שקדש שבא מטורקיה לחפור איתנו. וגולת הכותרת היא הכבשן עצמו, זה נדיר למצוא כבשנים, בדרך כלל מוצאים רק את פיזור הסיגים. הכבשן עצמו נשבר, הקרקעית שלו בדרך כלל מקורצפת כדי להוציא את חתיכות הנחושת ששקעו לקרקעית, אבל כאן הנה כבשן שמופנה לכיוון הרוח עם סיגים בתחתיתו. זה כמובן רק התחתית של הכבשן, אבל הסיגים האלה, כמו שאומרי הציג, נותנים לנו הרבה מאוד מידע על הטכנולוגיה, על הרמה הטכנולוגית, על היעילות, על הסטנדרטיזציה ודברים נוספים. ואנחנו נשתמש בעניין הזה, כולל גם בקצת שרידים אורגניים כדי לקבל תאריך אבסולוטי, ולהוסיף עוד חתיכה לפאזל של, של האבולוציה הטכנולוגית של תעשיית הנחושת במרחב הזה. לפני כמה שנים הצבענו על קשר אפשרי בין הפריחה המטלורגית הזאת בערבה, באמצע האלף השלישי לפני הספירה, לעלייה של הממלכה הקדומה במצרים. הקשר הזה ברור עם אתרי הר הנגב ופינן. השאלה איפה נכנסת תימנה, הרחק בדרום הערבה בכל התמונה הזו, וגם זה דבר שאנחנו נרצה לבחון בהמשך, ביחד עם הצוות הנפלא שעובד איתי, והמומחים השונים שאנחנו עובדים איתם כבר לאורך אלו שנים. וזהו, עד כאן, תודה רבה. אני שמח להזמין את עמיתי, ידידי, דוקטור עידו קוך, שיספר על עונת החפירות השלישית בתל חדיד. אנחנו חוזרים לטילים, צריך לשנות את החשיבה.
ערב טוב. ביום שישי, ה-17 ביולי, הסתיימה עונת החפירות השלישית בתל חדיד. אין ספק, היו אלה שלושה שבועות יוצאי דופן מהיבטים רבים. בדומה לעמיתיי המציגים במושב זה, היו לי תוכניות רבות, לעבוד עם שותפיי מארצות הברית, לחפור בהיקף רחב יותר ועמוק יותר, לשלב עוד סטודנטיות וסטודנטים בצוות החפירה, לחזק את הקשר עם הקהילה בחבל מודיעין, ולארח בחפירה ילדות וילדים מבתי הספר באזור. ובכל זאת, ועל אף הקשיים והבעיות, אני מביט לאחור כעת, כעבור שלושה חודשים, ואני מתמלא שמחה וגאווה. דוקטור אלי ענאי, שותפי היקר, ואני נאלצנו לשנות את התוכניות. במקום ארבעה שבועות עבדנו שלושה שבועות בשטח. וכמובן שלא יכולנו להישאר בבית הערכה המקסים בנווה שלום, ועל כן הגענו כל יום מהבית. למעשה רק ארבעה ימים בשבוע, משום שבהיעדר בית הערכה גם לא היה לנו בית משלחת, ולכן גם לא משרד ומחסן. ועל כן עבדנו בימים ראשון ושני בשטח, וביום שלישי שטפנו חרסים, ניינו אותם, קטלגנו והכסנו. כך גם בימים רביעי וחמישי עם עבודה בשטח, ובימי שישי בעבודה בקמפוס השומם למחצה. לוח הזמנים המבוסס על נסיעות חופות ברכבים עמוסים לעיפה, התקיים אך ורק בזכות המוטיבציה, הרצון והכוח של חברות וחברי הצוות של המשלחת, ואני מודה להן ולהן מקרב לב. אני עוד אוסיף תודה על תודה לקראת סוף דבריי. היינו ברי מזל, ב-25 סטודנטים וסטודנטיות, כמו גם מתעניינים ומתעניינות מיישובי הסביבה, הצטרפו אלינו לימי השטח ואפילו לימי העבודה באוניברסיטה. ובכל זאת, מטבע הדברים, עבדנו בהיקף מצומצם משתכננו. על כן, החלטנו להקפיא את העבודה בשטח אחד, ושלושה שבועות של עבודת שדה חולקו בין שלושת שטחי חפירה, כך שבכל שטח עבדנו שבועיים. שלושת השטחים היו שטח AA, הסמוך לפתח הצפוני של מנהרת כביש 6, שטח CC למרגלות התל העליון, ושטח מיוחד ונייד ריבועי בדיקה ברחבי האתר. שטח AA נפתח בעונה הקודמת בעקבות תוצאות הסקר המקדים שהצביעו על ריכוז גבוה של חרסים מתקופת הברזל. סיבה נוספת הייתה קרבתו של השטח לשטח החפירה המרכזי בחפירות בראשות אתי ברנט משנות ה-90, בו נחשפו מבנים מתקופת הברזל המאוחרת, ובהם כלי חרס רבים וצמד לוחות טין נושאים כתובות בכתב היתדות, אשר שויכו על ידי נאמן וצדוק לקהילת גולים ששכנה בחדיד בתחילת המאה השביעית לפני הספירה. אך טבעי שנמשכנו לאזור זה, משום העניין בתקופה ומשום רצוננו לערוך מחקר ארכיאולוגי של תופעת הגולים בימי האימפריה האשורית. אלכסנדרה ראפול ניהלה את החפירה בעזרתם האדיבה של מייקל אלווד וקרמן אלברג. בעונת 2019, חשפנו חציבה בסלע ובה שרידים שתורכו על ידינו לתקופת הברזל המאוחרת, כמו גם חותם ייחודי עשוי אם הפנינה. בעונת 2020 המשכנו בחשיפתם של כלי חרס רבים וחפצים נוספים שנמצאו בתוך החציבה, שעונים על קירות הסלע החצובים וגם על פני הסלע סביב החציבה. גם בתום שבועיים מאומצים לא הגענו לתחתית החציבה, ועל כן נמשיך גם בעונה הבאה. אך כבר כעת, מניתוח ראשוני, עולה שמכלול כלי החרס מצביע על קשרים לאזור החוף, ולא להר, כפי שהיה בתקופת הברזל 2ב, במאה השמינית, קודם לחורבן ממלכת ישראל. בנוסף, החלה חשיפתם של עצמות סוס או חמור בידי דוקטור לידר ספיר חן, אך משום קוצר הזמן נאלצנו להפסיק את העבודה ונמשיך בתקווה בעונת 2021. ניתן לומר בזהירות שככל הנראה מדובר בעצמות סוס, שנמצאו בארטיקולציה, ועל כן נראה שמדובר בקבורה מכוונת. ולבסוף, דוקטור ספיר חן ספרה עד כה 5 רגליים, ולכן נראה שמדובר בקבורה של צמד סוסים יחדיו. העבודה בשטח סיסי המשיכה גם את העונה הקודמת. רותי לואיס ניהלה את החפירה בעזרתו של עמית אתיה. בעונת 2019
חשפנו מכלול נרחב לייצור יין, רובו חצוב וחלקו בנוי. כבר בעונה זו הבנו את היקפו הגדול של המכלול. רכיביו כוללים תאים חצובים בסלע, סביב משטח חצוב עגול, ובמרכזו מתקן בורג מרובע. המשטח החצוב רוצף בחרסים מהתקופה הביזנטית, ואבני פסיפס לבנות וגדולות. בחלקו הצפוני נחצבו תעלות צרות שהובילו למתקן איגום מרוצף פסיפס, וממנו תעלה נוספת שהובילה אל בור איגום מטוייך. בהתבסס על ממצא חרסים כמו גם סגנון הטיח, תיארחנו את המכלול לתקופה הביזנטית. בעונה החולפת, הרושם שלנו רק התעצם. במהלך השבועיים של עבודת השדה, התברר שהמכלול מורכב משחשבנו, כאשר מתקנים חצובים נוספים נחשפו תחת פני השטח. בנוסף, התברר לנו גם טיב הבנייה של המכלול, עם חשיפת רצפות הפסיפס של המתקנים השונים, תעלת ניקוז חצובה מבסיס הבורג אל בור האיגום המרכזי, ותאים חצובים בחלקו הגבוה של המכלול, ולהם תעלות חצובות שנקזו את מיץ הענבים הטרי אל מתקנים סגלגלים מרוצפים בפסיפס. בחוותנו להמשיך בחקר המכלול גם בעונה הבאה, ולהתחיל וללמוד על תעשיית היין בחדיד בתקופה זו. הצוות השלישי התמקד בחפירת ריבועי בדיקה ברחבי התל. מטרתנו העיקרית הייתה לאתר שטחי חפירה פוטנציאליים בתאי שטח שניבו ריכזים משמעותיים של חרסים במהלך הסקר שערכנו ב-2018, כמו גם ללמוד על תהליכי ייצור פני התל. עומר זאבי ברגר ונועה רנסר ניהלו את העבודה בעזרתן של נועם קודש ונוגה רפופורט. החפירה נערכה בתל העליון ובמדרונותיו, כמו גם בטרסות ובקרמי הזיתים שסביבו. תוצאות העבודה יובילו אותנו בשנים הקרובות בשטחי חפירה עתידיים. ראשית, כרם זיתים בצפון האתר בו חפרנו 12 ריבועים. בצמד ריבועים שחפרנו בחלקו הגבוה של המדרון, ניתן לראות כיצד ריבוע בדיקה אחד הניב חומר אפור ובו מספר רב של חרסים, ועוד שריבוע סמוך הניב אדמת מילוי חומה ובה חרסים קטנים ומעטים. אנו משערים שהחומר האפור מייצג פעילות קדומה, בעוד שהחומר החום שייך לעבודות ישור האדמה לקראת נטיעתו של הכרם, ככל הנראה בשלהי המאה ה-19. בנוסף, מספר ריבועי בדיקה הובילו לקיר רחב שטבעו אינו ברור. אם מדובר בקיר תמך, הרי שהוא נמשך לאורך המדרון ולא לרוחבו, ועל כן מרמז אולי על התמורות בטופוגרפיה של האתר. כאמור, בכוונתנו להרחיב את המחקר באזור זה ולבחון את השרידים בשני המוקדים. באשר למדרונות של התל העליון, עבדנו הן במדרון המערבי והן במדרון הצפוני, בעיקר לצד קירות רחבים שנזכרו על ידינו בשנת 2018. במדרון המערבי פתחנו 8 ריבועים, אחד בצמוד לקיר שזיהינו ב-2018, כחלק ממערכת קירות התמך של התל העליון. החפירה הניבה חרסים רבים מהתקופה ההלניסטית המאוחרת. בחלקו הצפוני של התל פתחנו 4 ריבועי בדיקה, מהם צמד ריבועים בצמוד לקיר תמך על המדרון. המילויים מסמכים אל הקיר הכילו חרסים רבים מתקופת הברזל עד התקופה ההלניסטית המאוחרת. נתונים אלה מצטרפים לתוצאות חפירתנו במדרון המערבי בעונת 2019. שם החפירה בשטח T חשפה 2 קירות בנויים בסגנון דומה ולצידם מילוי העמוס לעייפה בחרסים שתוארכו על ידי פרופסור אנדריה ברלין וגברת דבי סנדהאוס לתקופה החשמונאית. תוצאות ריבועי הבדיקה ביחידה 10, כמו גם ביחידות האחרות, הניבו חרסים דומים, ונראה שניתן להציע שאכן המכלול הבנוי בחלק זה של התל מקיף מישורת, פודיום, ששטחה למעלה מ-10 דונם. לבסוף, אני מבקש לנצל את היותכם שבועים בשידור, ולהודות בדקה הקרובה לחברות וחברי הצוות העיקרים. תרומתם הייתה רבה מעבר לניהול העבודה בשטחי החפירה ומטלות צוות חפירה בימים כתיקונם, והיא כללה את העבודה בקמפוס, איסוף המתנדבות והמתנדבים מרחבי תל אביב והסביבה, והמסע ציוד על רכבים ופריקתו בכל יום. בנוסף,
אני מבקש להודות לנועה רנצר על הרישום בארגון המנהלי, לרותי לואיס על הלוגיסטיקה ורכישת הציוד, לעומר זאבי ברגר על ניהול ותפעול ציוד המדידה, ועל הצילום עם הרחפן המקסים שרכשנו ממש לפני העונה. לאלכסנדר רפול על צידור שטיפת החרסים, כמו גם ארגון מיון החרסים והחסנתם. לנועם קודש על כל הצילומים הנפלאים, למייקל אלווד על גיבוי הנתונים, ליובל אמיר על ארגון הציוד בשלה כל יום, לקרמן אלברג על מדידת חום בכל בוקר, ולקרמן ולנוגה רפופורט על הרחנות קודם לתחילת העונה. לאיתי שריר שהצטרף העונה ביר הסאפ למופת, ולעמית אתיה על הדאגה לארוחות הבוקר, ולעמית, יובל, קרמן, נועם, מייקל ורותי על התקנת ארוחות בוקר כל יום. בלעדיכן לא הייתה עונה, ובזכותכן היא הייתה מוצלחת ומענה. תודה רבה, ותודה לכם על ההקשבה. ועכשיו אני שמח להזמין את פרופסור אורן טל, כותרת הרצאתו בין העמק לחוף, חפירות 2020 בטליקס טבא, גן לאומי בית שאן, ובמבצר ארסור, גן לאומי אפולוניה. ההרצאה שלי נבדלת משאר ההרצאות, למעשה כי אני מדבר על שני פרויקטים מקבילים, אחד שנעשה למעשה בגן לאומי בית שאן בטליקס טבא, עוד טרם פרוץ הקורונה, או אפשר לומר בערב הקורונה בישראל, אנחנו התחלנו בפברואר, ראשון או שני, סיימנו אי שם בשלישי במרץ, והשותפים מגרמניה ממש עזבו באחת הטיסות האחרונות את הארץ, למזלם. פרויקט שני נעשה באפולוניה אחרי הסגר הראשון, לפני הסגר השני, בגדול באוגוסט וראשית ספטמבר של השנה הנוכחית, 2020. אני אתחיל עם בית שאן ואני אמשיך עם אפולוניה. אז בית שאן בסך הכל, למעשה אני כן סוקר את מה שאפשר לומר, עונת החפירה השנייה או השלישית, תלוי איך אנחנו סופרים אותה, בתוך הפרויקט הזה שאנחנו קוראים לו German Israel Italy Stabba Excavation Project, פרויקט שממומן נכון לאתר על ידי קרן גרמניה ישראל, German Israel Foundation, ובגדול הוא שואל איזה שאלת מחקר שקשורה ביסודי ערים בדרום הלבנט, טליקס טבא הוא מועמד טבעי מאוד טוב בגלל היותו כמעט ולא מופרע על ידי תקופות קדומות וכמעט ולא מופרע על ידי תקופות מאוחרות, להבדיל מטל אל חוצן, בית שאן המקראית, שזה טל הרבה יותר אינטנסיבי מבחינת ההתיישבות בו. והעונה הנוכחית, העונה האחרונה, כלומר הייתה למעשה סוג של סיום הפרויקט בשטח, בשדה, יש לנו עוד שנה של עיבודי חומר, ובמקביל כבר יש לנו החלטה להמשיך עם מקורות מימון אחרים, שעליהם נדע יותר בעתיד הקרוב. אז בגדול זה סיכום ביניים לכל הפרויקט הזה, שמעבר לעניין הזה של היסוד, היה לנו גם שאלות שקשורות יותר בניתוח ממצא ארכיאוזיאולוגי וארכיאובוטני, דבר שהוא בחסך מסוים. בתקופה ההלניסטית במרחב, בדרום הלבנט, בכלל בלבנט, וגם עניינים של residue analysis ועוד כל מיני עניינים שקשורים יותר לסוג של מיקרו-ארכיאולוגיה, נקרא לזה כאן, זה לא המקום לפרטם במסגרת קצרה כזאת. ואני קצת חוזר על דברים שהראיתי בעונה הראשונה, כלומר יש לנו תופעה במרחב שבתקופה ההלניסטית הרבה מהאתרים הקיימים מקבלים שמות חדשים, ליתר דיוק השמות השמיים משתנים לשמות יוונים, וזה קשור כמובן לתופעה של ייסוד, ייסוד מחדש, ייסוד קיים או שם חדש לעיר, ובגדול המועמד היה טל איץ טבא, שאנחנו מזהים אותה עם הייסוד שנקרא ניסה, לא סקיטופוליס, סקיטופוליס זה כנראה הייסוד הרומי המאוחר יותר, ניסה זה הייסוד שאנחנו מדברים עליו, וככל הנראה הוא מתרחש באותו טל איץ טבא בתקופתו של אנטיוכוס הרביעי,
אי שם בשנות ה-60, ככל הנראה של המאה השנייה, ב-165 לפני הספירה. אנחנו למעשה נכנסים לאתר שקדמו לנו בחפירות מצומצמות, נחמיה צורי ב-1951, בעקבות הנחת קו מים מבית שאן לקיבוץ חמדיה, וחפירות מצומצמות של וסיליוס צפיריס, ריבוע או שניים, בעקבות איזו הפרעה של צבא הגנה לישראל באתר, ואחר כך חפירות גדולות למדי של רשות העתיקות, בין השנים 91 ל-94, שהתנהלו במקביל לחפירות הגדולות בפרויקט בית שאן, בעיר התחתית של בית שאן. ואנחנו כמובן ניסינו, על זה אני אדלג, אנחנו כמובן ניסינו למצוא את אותם אזורים שהם פחות מופרעים ושיש בהם יותר בשר לשאלות המחקר שלנו. ואי לכך התחלנו אי שם בפברואר 2019 בסקר גיאופיזי. על סמך ממצאי הסקר הגיאופיזי אנחנו פתחנו מספר שטחים כמיועדים לחפירה, סימנו סך הכל 8, אבל בגדול הצלחנו לחפור רק 4 במשך שתי עונות, אחת בספטמבר שעבר ושנייה בפברואר האחרון. ולמעשה השטחים בספטמבר שעבר היו למעשה A, B ו-C, ומה שהתווסף אליהם בהמשך היה שטח נוסף, שטח D, שכבר אני גם אדון בו. ובגדול ההתמקדות הייתה בתרבות החומרית של היסוד הסלאוקי ובארכיאולוגיה של הבית, בגלל תופעה שיש לנו בלא מעט שטחים באתר, גם לנו, גם לחופרים שקדמו לנו, ששכבת חורבן מרשימה מאוד, אלימה מאוד, עם תאריך מדוקדק, כלומר גם ממקור היסטורי, גם ממטבעות, גם מאמפורות רודיות, גם מממצאים אחרים, שכבת חורבן חשמונאית, חורבן של יוחנן הורקנוס, בשנת 108-107 לפני הספירה, כך שבגדול יש לנו יישוב שהוא סוג של קפסול הזמן, כלומר הזכרתי נוסד סביב שנת 165, נחרב סביב שנת 108, סך הכל פחות מ-60 שנה, וכמובן אין לנו הרבה אתרים כאלה בארץ, וזה כמובן היה האינסנטיב לחזור ולחפור באותם שטחים, ולנסות לגלות מכלולים שלמים, ולמעשה כך היה, והרעיון המרכזי בעונה הזאת, מעבר להתמקדות על אותה שאלת מחקר, היה גם לבדוק איזה פרוספקט לעתיד, כלומר אם הפרויקט הזה ממשיך, אז מה ממשיכים בו ומה בדיוק עושים בו, עוד בתי מגורים, אולי משהו אחר, פיצ'רים אחרים, מבני ציבור, בתי קברות, ביצורים, יש לנו כל מיני אפשרויות. ולכן פתחנו גם את השטח הרביעי, שטח די, אריה די, שהוא למעשה כבר הכרנו את חלקו מהחפירות של רשות העתיקות, ובו ידענו שקורה גם משהו אחר, כלומר אין בו רק הלניסטי, להבדיל מכל השטחים שהרשות חפרה ולהבדיל מהשטחים, או רוב השטחים שאנחנו חפרנו, אלא יש בו גם דברים מאוחרים יותר, רומים וביזנטים, ולכן בעונה הזאת התמקדנו בו. כלומר, להבדיל ממה שראינו בשטח B ושטח C, שזה קטעים של מבנה מגורים עם שכבת חורבן מאוד מפוארת, שהניסה לא מעט חומר כאן על מעבדת הרפאות, בשטח D הבנו שיש לנו דבר אחר, ומלכתחילה ראינו בשטח איזה קיר שכבר נחשף על ידי וסיליוס צפירוס, ואחר כך על ידי מזור ובר נתן, קיר שמשולבים בו כותרות שבחלק מהפרסומים על האתר טענו שהן כותרות הלניסטיות, לנו הן נראו כותרות רומיות למען האמת, והחלטנו לבדוק מה זה הקיר הזה ולאיזה מבנה הוא שייך, ומה שהתגלה בגדול זה איזה מבנה שקראנו לו מבנה פודיום, מבנה מאוד מרשים כמו שאתם רואים אותו במרכז התמונה, רק שהיה לנו קצת איזה בעיה של לוגיסטיקה, אנחנו חפרנו בפברואר 2020, זה חורף, נעזרנו ברשות העתיקות לטובת הקמת חממה, ולמעשה חלק מהחפירה, אפשר לומר שליש מהשטח היה בתוך חממה, וחפרנו בתוך החממה בימי הגשם, שני שליש מהשטח יצאנו מהחממה, ולמעשה המודדים שלנו היו צריכים לחבר בין השטח שבתוך החממה לשטח שמחוץ לחממה,
בסך הכל להתחשב בכל הקשיים, זה פעל טוב מאוד, כלומר להתחשב גם במזג האוויר, היה מאוד נעים לחפור בבית שאן בפברואר, זה שונה מאוד לחפור בספטמבר ובאוגוסט בבית שאן. ומה שאנחנו מקבלים, שאנחנו עושים את החיבור בין שני החלקים או בין שני השטחים, זה למעשה אחד השטחים היחידים שיש לנו שם רצף סטרטיגרפי של ממש, עם חתך סטרטיגרפי של ארבע תקופות. הקדומה שבהם שאתם רואים באדום זה ברונזה קדומה 3, מעליה יש שכבה רומית של המאות הראשונה והשנייה לספירה, סליחה, מעליה יש שכבה הלניסטית של המאה השנייה לפני הספירה, מעל השכבה הלניסטית שהיא בירוק אנחנו רואים שכבה רומית של המאה הראשונה והשנייה בצהוב, ואותו מבנה, מבנה פודיום בכחול, שהוא מבנה שמאוד מזכיר, לפחות לפי המתאר שלו, מקדש, הוא מרוחק משהו כמו 50 מטר מהחומה שחוצה את תל איצטבה, החומה של התקופה הביזנטית, החומה שהיא בפאה הצפונית של סקיטופוליס הביזנטית, וגם האוריינטציה בינו לבין החומה, אנחנו לא רואים את זה אומנם בתוכנית, היא תואמת. עכשיו צריך להוסיף שמה שיש לנו עוד ביזנטי בתל איצטבה, לא המזרחי, אלא בעיקר המערבי, זה אותם מנזרים, מנזר אנדריאס, מנזר המרטיר, מנזר קירה מריה, אבל כאן לא הצלחנו באמת לדבר על איזה הקשר דתי למבנה הזה, ויש לנו קצת רעיונות אחרים. לפני שאני אדבר קצת על המבנה עצמו, אני רק רוצה לזכור קצת מהממצאים, חלקם אפילו מפתיעים של התקופה ההלניסטית, של המכלולים ההלניסטיים, ואולי המעניין שבהם והמרכזי שבהם הוא אותו צרור כסף, אותו מטמון מטבעות שהוא סוג של ארנק קדום, הוא היה עטוף בבת פשטן שאורית שמיר בדקה ואמרה שזה פשטן מולבן, ואחרי ניקוי במעבדה של האוניברסיטה העברית, אז גילינו כאן מטמון של אלכסנדר השני זבינה, שליט קצת פחות מוכר של האימפריה הסלבקית, אבל מה שמעניין עם המטבעות שלו, זה שיותר ויותר מטבעות שלו בשנים האחרונות, ומטמונים מזמנו בשנים האחרונות מתגלים, אולי החשוב שבהם שעוד לא פורסם מהר גריזים, וככל הנראה יש איזה קשר מאוד הדוק בין אותו אלכסנדר השני זבינה ליוחנן הורקנוץ, איזה עניין הוא ניסמטי שזה לא המקום להיכנס אליו, אבל מאוד יכול להיות שאנחנו רואים כאן איזה טקט שקשור במטמון הזה טרם הכיבוש החשמונאי של האתר ב-108, משהו שקרה אי שם ב-125 והמטמון הזה הוא הביטוי שלו. ומה שעוד היה חשוב לנו גם להבהיר זה העניין הזה שאם אנחנו שמים את כל השרידים אדריכליים, גם של החפירות של צורי וגם חפירות רשות העתיקות, צפיריס ומזור ובר נתן, אנחנו רואים שבאמת היישוב ההלניסטי היה יישוב מאוד מתוכנן, כל המבנים באותה אוריינטציה, איזה עניין של preconceived plan, וכל מה שהוא לא באוריינטציה של המבנים האלו הוא בדרך כלל מתקופות אחרות, כלומר תקופה ביזנטית, או רומית, או איבי, שזה בגדול מה שיש באתר הזה, וזה כמובן קושר אותנו למודל הזה שהוא חוזר בהרבה אתרים הלניסטיים של בתי חצר כתורה, שהם בתים מאוד מודולריים מבחינת התכנון שלהם, ההקמה שלהם, המרכיבים שלהם, ולמעשה אותם בתים שיש בתל איצטבה, אז יש לנו גם באתרים אחרים, שאנחנו מכירים גם מהתקופה התלמית, מהמאה השלישית, וגם מהתקופה הסלבקית, מהמאה השנייה. ואני חוזר שוב לעניין הזה של המבנה הביזנטי, כלומר, אתם רואים את הקירות שמשולבים עם פריטים אדריכלים, זה דבר מאוד חריג גם לבית שאן, צריך לזכור שבית שאן זה האתר של התקופות הקלאסיות הכי גדול שנחפר בארץ, וזה דבר חריג אפילו לבית שאן, כלומר, במקרה הזה, בגלל שעשירית מהקיר נחפר על ידי רשות העתיקות, אז החלטנו שאנחנו משתפים פעולה ואנחנו עושים כאן איזה פרויקט הרבה יותר גדול של כל העניין הזה של ספוליה, כלומר שימוש חוזר בפרטים אדריכלים בבית שאן רבתי, לא רק בתל איצטבה, ובעיקר העניין הזה של כותרות יוניות, כותרות מהסגנון היוני הן פחות מוכרות בארץ, יש לנו העדפה די גורפת לסגנון קורינטי, המאסף של כותרות יוניות לא רק מתל איצטבה, בכלל מבית שאן זה המאסף הכי גדול בארץ, וכאן בהחלט יכול להיות שיש כאן איזה עניין שהוא סימבולי במובן הזה שסביר להניח שהכותרות האלה מגיעות מאיזה מקדש רומי, וסביר להניח שהמבנה של מקדש רומי שהוא בתודעה המנטלית של התושבים
מקדש פגני, ולשלב אותם במשהו לא חשוב כמו מבנה, נניח מנהלה, שכזה, אז כמובן שיש כאן איזה פן של ניצחון, של נצרות על פגניות, ואנחנו רואים את זה גם בדברים אחרים, אבל הדברים האלה הם כרגע עוד בלימוד ומחקר, ואנחנו מאוד מקווים לפרסם אותם כמו שצריך. עכשיו אני עובר לחפירה השנייה, גן לאומי אחר, גן לאומי אפולוניה, צפון הרצליה, או בכלל בתוך ההכרזה של הרצליה, וכאן זה פרויקט שלמעשה מה שאני סוקר כאן זה את העונה ה-29, אם אנחנו סופרים את העונות מהתקופה שהחפירה הזאת הייתה בחסות אוניברסיטת תל אביב, המכון לארכיאולוגיה, בניהולו של ישראל רול המנוח. למעשה בשלוש-ארבע עונות האחרונות אנחנו מתמקדים רק במבצר, וגם כאן אנחנו מדברים סך הכל על קפסולה של זמן. המבצר שנמצא בצפון הגן ובצפון העיר המבוצרת, הוא למעשה קפסולה של זמן, מאחר שהוא נבנה בשנת 1241, והוא נחרב בשנת 1265, ורוב העבודות שלנו מתמקדות למעשה בעיקר בשכבת החורבן שלו, בשכבת החורבן הממלוכית, כלומר בשכבה שאנחנו מכירים אותה מכל מיני תיעודים היסטוריים, גם נוצרים וגם מוסלמים, ויודעים לייחס אותה לחודשים מרץ-אפריל, ביתר דיוק החורבן הסופי 29 באפריל 1265, ובגלל שהמבצר הוא דבר חריג בנוף של הגן, ובגלל שאנחנו חופרים שם למעשה משנת 1998, הרבה מהשאלות של המחקר שלו והחפירה שלו זה שאלה של מה יישאר. כלומר, החלק השימורי כאן הוא מאוד חשוב לנו. נגדיר את זה כך, החלק גדול מתקציב של מיליונים הולך על שימור. אז זה לא חפירה רגילה במובן הזה, והרבה זה לא רט"ג מממנים, אלא זה המשלחת מממנת, ולנו זה חשוב מה יישאר אחרי כל הסיפור הזה. וכאן אנחנו למעשה בשנים האחרונות, פרויקט שבגדול בחלקו מומן על ידי הקרן הלאומית למדע, שבמקור הוא בא לעשות איזה סוג של ארכיאולוגיה דיגיטלית לקפלה שהייתה בראש מגדל העוז, התדרדרה למדרון המערבי, אנחנו חפרנו את כל הפריטים שאפשר לחפור, עשינו להם תיעוד דיגיטלי, כמובן אני לא מראה את כל העבודה שהאדריכלית ורדית שוטן הלל עשתה יחד עם דיוויד צל, כלומר חיבור של פאזל והבנייה, אלא רק איזה תוצר סופי, יש לנו גם ויטראז'ים ויש לנו גם הרבה ממצאים, אבל במסגרת הקצרה הזאת אני מעדיף להתמקד רק באדריכלות. אז בגדול מה שאתם רואים זה את המדרון המערבי, ואותו מדרון מערבי אתם צריכים להבין שעל גבי מגדל העוז, שזה החלק הכי גבוה במבצר, הייתה קפלה שנראית פחות או יותר ככה, עם רוז ווינדו, חלון שושנה ואפסיס שעדיין אנחנו רואים את השריד שלו בקצה המזרחי של מגדל העוז. והרעיון היה עוד ב-2009 להתחיל ולחפור את המדרון, לוגיסטית זה מאוד קשה, זה שיפוע, מאוד קשה להוציא אפר, בעבר עוד יכלנו לזרוק את זה לים ולאסוף את זה מהים, היום בים יש קיר בולדרים שבכלל אין גישה לכלי רכב ממונעים, אז היום אנחנו עושים את זה כבר בדרכים אחרות, פעם זה היה עם מנופים וביגבגים, היום זה כבר עם מריצות ממונעות, ומה שאתם רואים זה תמונה פחות או יותר מ-2009, וככה זה שאנחנו מגיעים לרצפה ב-2018, לפחות באולם המרכזי, ואת החפירה הזאת, כלומר מה שהיה חשוב לנו בחפירה זה להוציא את אותם פריטים אדריכליים שאנחנו סורקים בצורה דיגיטלית, ומשלבים באותה מסגרת מודולרית של קפלה הוספיטלרית, שככל הנראה נבנתה ב-1261 ונחרבה מנוטצת לחלקים קטנים ב-1265. וזה מה שהיה חשוב, כך שזה מה שעשינו עד 2018. בעונה הזאת היה לנו תכנון דווקא לחפור את האולם הדרומי כחלק מאיזה פרויקט שימור ולייצב שם קירות. המשמרים בגלל הסגר לא יצליחו להגיע ולהתחיל את העבודה בזמן, אז אמרנו נחפור את האולם הצפוני, כי לזה לא צריך שימור, זה לא דורש שימור, ומה שבגדול התחלנו זה אתם רואים את השקופית מצד ימין לפני החפירות, ואתם רואים את השקופית מצד שמאל שאנחנו בגובה הרצפה, צריך לזכור שהאולם הזה בחציו כבר מדרדר לחוף הים, אבל חצי אחד שלו לפחות קיים, ובגדול מה שאנחנו רואים, אחרי החפירות, זה
אולם צפוני עד מפלס הרצפה, אולם מרכזי עד מפלס הרצפה, ואולם דרומי שכרגע יש לנו כאן בצד המערבי שלו עבודות שימור כדי לייצב את המצוק הזה, על מנת שאנחנו נוכל למעשה לחשוף את כל האגף המערבי של המבצר, בלי נדר בשנה הבאה. האולם עצמו הוא ככל הנראה בשלבו הקדום שימש כאורווה, מה שיש לנו בו זה שרידי עסקתות ואבני קשירה ורצפת טיח עם בורות ניקוז, הכל מצביע על איזה התנהלות עם סוסים, אבל בשלב המצור, כלומר באותם חודשים מרץ אפריל של שנת 1265, האולם הזה כנראה משנה את הפונקציה שלו, ואנחנו רואים בו הרבה מוקדים של הכנת מזון, כלומר הרבה טבונים מקומיים שלמעשה נבנים על גבי אותה רצפת טיח של האורווה, וככל הנראה יש כאן איזה שינוי יעד בגלל המצב. מה שאנחנו גם מאוד חשוב לנו, עם כל ההשקעה שלא פחות משמונה עונות חפירה, רק לחפור את המדרון המערבי, זה להכשיר את האזורים האלה לקהל, וכמובן הרעיון המרכזי זה לבנות חזרה את הקשתות, לבנות חזרה את הקשתות, אבל בשלב הראשון, כלומר הרעיון זה לפחות שתהיה ירידה מסודרת, שיהיה מעקה, שיהיה איזו אפשרות להתרשם, הנוף משם הוא מאוד מאוד מרשים, ובשלב השני, ויש לנו כבר הדמיות דיגיטליות, שכל האזור הזה ייכנס כאילו מתחת לאיזו מרפסת, שהיא עשויה מקורות פלדה, כך שהנפח או התחולה, כמות האנשים שיכולים לבקר בתוך המבצר, גודלת באופן משמעותי, ומעבר לזה, כל העבודות שימור האלה גוררות גם בסך הכל את התחזוקה השוטפת ואת העמידות של המבצר מפני פגעי הזמן, שהפגע העיקרי זה מי גשם וחלקון של מי גשם לקרוקר, שהוא סלע חולי פריך, וזה בגדול המאסטר פלן, כלומר ככה אנחנו רואים את זה, כאשר ההמשך העתיד זה כמובן לחצוב או לחפור את האולם הדרומי, אתם רואים מה מצפה לנו, וכמובן לסגור את הכמרון שלו, שהוא כמרון במצב הרבה הרבה יותר טוב, ולאפשר את ההכשרה שלו לביקור למבקרים ולקהל. אז בזה אני רוצה לסיים ולומר תודה לשני צוותים, השמות רשומים, תודה מקרב לב, הם כולם יודעים, אני חוסך זמן ומזמין את הדובר הבא, דוקטור גיא שטיבל, שיספר על העונה הרביעית בחפירות מצדה. בבקשה גיא. ערב טוב, זהו, זה עומד להיגמר, במצדה זה נגמר בהתאבדות, אני מקווה שהמצב של כולם יותר טוב. כשחזרתי בדצמבר, אמצע דצמבר 2019, מכנס בסין, הייתי צריך, אני חושב, להבין שהקוסמוס רומז לי משהו. אחר כך הגיע האוטובוס הדרום קוריאני שפיזר כל טוב, אמיתי ארז בן יוסף הזכיר את הדבר, ואתם רואים פחות או יותר כל החפירות של המכון לארכיאולוגיה של אוניברסיטת תל אביב ועמדו בסכנה, אבל גם התגברנו על הדברים האלה. וחשוב לי להתחיל מהתודות כדי לא לפספס באמת את האנשים שעסקו במלאכה, סגן מנהל המשלחת בועז גרוס, שטח A, ריקי זלות ארטוב, והעוזר שלה והמנהלן מאיר אזולאי, את אנג'י, אנג'לה אוטסון, שניהלה את שטח B בעזרתו של יותם רוטן, היידי בנארט, שטח C, המודד הבלתי נדלה שלנו, ג'וש ארינגטון, נורית רוזנפלד, שעוסקת גם מקרוב וגם מרחוק בדברים, לימור, קייבי ורבים וטובים כמובן מתוך המכון, סשה ויפית ושמרית ומעבדת המתכת בהנהלתה של דיאנה, שזה באמת שמחה גדולה על הפתיחה של המעבדה, וכמובן צוות המעבדה הארכיאו-בוטנית של דוקטור דפנה לנגוט שמשתף איתנו פעולה, ואנחנו משתפים איתו פעולה בשנים האחרונות על העבודה שלו והשיתוף פעולה
לא נדבר היום, אלא בעיקר על שלושה שטחים, A, B ו-C, ואי אפשר שלא להזכיר כמובן את המתנדבים הרבים, הסטודנטים וצוות באמת ייחודי של חברות וחברים מהארגון של הווטרנים, גם הבריטי וגם הישראלי, שעסקו בעבודה, הייתה באמת חוויה מיוחדת. אנחנו גם חייב להגיד אישית, גם בועז וגם אני מאוד גאים בעובדה ששלוש מנהלות השטח שלנו הן נשים, ואתם יכולים לראות את הכוח הנשי כאן. נתחיל מ-Area B, שטח שנמצא במרכז פסגת מצדה, לא היה מוכר לחלוטין, מלבד אזכורים במאה ה-19, אבל בעצם כל המשלחות לא נגעו בו מעולם, ובשנים האחרונות התמקדנו במספר עבודות, אחת מהן היא בבור מים הורדוסי, שהייתה הפתעה לגלות אותו באזור הזה, עם שלב מהתקופה הביזנטית, בור מים נוסף שהכרנו, ובעונה האחרונה התפתחה לנו בעצם ב-2019, התפתחה לנו מערה מאוד מעניינת, שבה ובחלק הקדמי שלה התמקדה העבודה שלנו השנה. אם ניכנס לאזור הזה עם כל המורכבות של עבודה בשטח מאוד מאוד פריך, עם כל התמיכות והאישורים, בעצם הצלחנו להיכנס בפעם הראשונה למרחב הזה. מה שהתברר לנו זה שיש לנו בעצם סוג של הפתעה, פתח שהיה חסום, עבודת כפיים של האחד והיחיד, מתנדב שוויצרי שמחלק את זמנו בין הזקה לבין מצדה בשתי החופשות שלו, יואחים, מצויד בכל הציוד שאפשר לחלום עליו פני הצבא השוויצרי דרך זה הישראלי. ובעצם יש לנו פה עדות מאוד מאוד ברורה לכך שהפתח הזה קדם לטיוח של התקופה ההורדוסית, ואנחנו לאט לאט מהרהרים באפשרות שהופכת להיות יותר ויותר סבירה, שיש לנו ככל הנראה כאן עדות לתקופה ההלניסטית הדי נעלמה במצדה, דבר שהיה סימן שאלה מאוד גדול במהלך חפירות שנות ה-60 במשלחת של ידין, וגם במשלחת של אהוד נצר המנוח ושלי בשנות ה-90 ניסתה לבחון את השאלה הזאת ולא מצאנו תשובות. במקרה הזה אפשר לראות פה גם את הפתח, פתח מטוייח גם לנר, ובתוך המערה פנימה אפשר לראות כבר מבצבצים, זה ממש ביום האחרון של החפירה, מתקנים מטויחים, אנחנו עדיין מעל הרצפות פה, יוצאת קרמיקה, גם פריטים אדריכליים, ואני מקווה שנוכל בעונה הקרובה, אם נסתייע, להשלים כאן את העבודה ולתת נתונים גם לגבי התקופה הבאמת מיוחדת הזו. אני קופץ מעט מזרחה לאזור מרכז ההר, מזרחית לכנסייה, אזור שבמערה מצאנו בו כתובת כתובה בארמית, בכתב הסורי של המאה, נאמר חמישית, שישית, שביעית, פחות או יותר, ומה שמסתמן שכתוב פה כאמור, הוא מראה יזוס והשלמה היא למשיכה, לא ג'יזוס קרייס או אדון המשיח ישוע. הדבר המעניין היה באמת העבודה במערה שבעצם התחלקה לשני חלקים, אחד, הפינוי של מה שנראה כמו מפעל קוקאין קולומביאני טוב, חתכים לבנים לחלוטין, ובעצם תוצר של כיבוי של סיד באזור הזה, מתקופה יותר מאוחרת לתקופה הביזנטית, אנחנו ככל הנראה סובבים אי שם בתקופה הממלוקית, שלב שלא היה מוכר במצדה, גם תיארוכים, גם קרמיקה, ושלב שהוא מאוד מעניין, ובעבודה בעצם במערה עצמה, הצוות של הייד השלים את המלאכה, הגענו עד לרצפות עם פריטים, פריטי אבן, קרמיקה, גם חפצים נוספים, ואני מקווה שאנחנו עם התאריכים נוכל להגיד משהו ולתרום משהו גם מהזווית הזאת שעומדת מאוד במוקד של הרבה מאוד מחקרים, נזכיר את העבודות כמובן של גדעון אבני וג'ודי מגנס והצוות של אוניברסיטת חיפה בראשותו של גיא ברעוז ויותם טפר שעובד במרחבים של הנגב, וכל השאלה הזאת של המעבר ביזנטי לתקופה המוסלמית, במצדה לפחות מסתמן שיש המשכיות מעבר למאה השביעית, כמו שחשבו בעבר, אמורה הייתה להסתיים בקורבן או
הכיבוש המוסלמי, התחושה שמתקבלת מהממצאים שהסיפור מתמשך עמוק יותר, לפחות לכיוון המאה השמינית. יש לנו גם אוסטרקון שהגיע מהחפירות בשנות ה-90, שאנחנו מצרפים עכשיו למכלול הזה, כתוב ביוונית, לאבי סגני עובדת עליו, אתם רואים כתוב בשני הצדדים, ככל הנראה עוסק במשלוח של סחורה מסוימת למנזר מרדה. אם אנחנו כבר מדברים על כתובות, העונה הזאת באמת הצטיינה בכמות מאוד מאוד גדולה של נמצא כתוב מכל מיני היבטים ובכל מיני שפות, יוונית ולטינית ועוד. חרוטות, בין אם חרוטות של יצרנים, אתם יכולים לראות את הנר האימפריאלי הזו עם הכתובת הלטינית עליו, או את הידית עם הכתובת של סוחר שאנחנו מכירים כבר מהמשלחת בשנות ה-90, הצטרף לנו למשלוח נוסף שמגיע מהאיים היווניים, יותר הסגילטה שקשה כרגע כאן לראות, אבל עם הכתובת היוונית המאוד יפה כאן, שאנחנו כרגע במצוד אחרי בית היוצר הזה. ואני רוצה, אם אנחנו כבר מדברים על ממצא, שטח שבאמת הניב את הכמות הגדולה ביותר של תרבות חומרית, שטח A, וכאן בעצם כמעט השלמנו את המהלך של החפירה של אותה רצועה של 75 מטרים שלמעשה הייתה בתולית לחלוטין, מפני שטח היינו בשלב, נאמר, של הפוסט מרד, ממש הימים האלה של חיל המצב, כולל עצמות חזיר שעמיתתי דוקטור לידר ספיר חן זיהתה במרחב, קרמיקה שמתאימה לימים שאחרי המרד, ומיד ירדנו לתקופה של המרד, ממצא בעצם של אזורי פעילות מאוד מאוד מעניינים, שמהדהדים את היחידות, יחידות המגורים שנמצאו בחומת הסוגרים, כפי שכמובן מכירים מהעבודה הגדולה של המשלחת של ידין. כמות מאוד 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 גדולה של ממצא לאורך כל הימים, ימצאו את ההבדלים בין איתי לבין אוגוסטוס, אבל אנחנו בעצם מקבלים כאן מספר שכבות פעילות, חלקן עשויות אפילו להדהד גם את התקופה הזאת של תקופת הנציבים, שהיא לא מאוד מוכרת במצדה מלבד הממצא הנומיסמטי וקצת ממצא אפיגרפי. עד עכשיו לא היה לנו הרבה מאוד מה להגיד על הדברים האלה, ואני מקווה שאנחנו נוכל להוסיף נתונים, גם כמובן מהעולם של פיברוס, ובעיקר השכבה העיקרית כמובן מתקופת המרד, עם הממצא של מטבעות, אבל הרבה מאוד ממצא שקשור גם בפעילות, כולל כל מיני מתקנים או אלמנטים של תחינה, שחלקם לא כל כך מוכרים ומעניינים בפני עצמם. אני כבר שנים מנסה להכחיש את השמועות שיש לי קשר לקמח שטיבל, ובעונה הזאת שאין קשר, אבל אם אין קמח אין תורה, והעונה הזאת למרות כל העובדה שאיתרנו בסמוך מאפייה, והרבה מאוד ממצא אפיגרפי, מצאנו אוסטרקון שכתוב עליו קמח, והכמות, אתם רואים כאן 16, ואותם סימנים מאוד מאוד אופייניים בתקופת בית שני, שכדוגמתם אפשר לראות מאוסטרקון, שפרסמנו מחדש לפני מספר שנים, שעוסק ישירות בלחם, משהו קורה באזור הזה, ואנחנו זה מתחבר לעבודות קודמות. אחד הדברים באמת המעניינים זה העדות באזור הזה לממצא שאפשר לקשור אותו לסטטוס גבוה, ראינו את זה מאוד יפה בעונות הקודמות, וזה ממשיך יותר ויותר. השאלה של מה פליטים לוקחים איתם, כמובן היבט שיכול להגיע גם מהעולם ההורדוסי ומהארמונות, אבל סיימנו את העונה הקודמת עם כמות באמת מאוד מאוד גדולה של קבושונים, גמות שעוד לא הפכו לגמות, הם לוטשו, הם נמצאים באמת הישפה והניקולו היפה יפה הזה, וגם העונה הזאת אפשר לראות את העורב הנחמד הזה, כאן בין האצבעות של ריקי אפשר לראות כאן את העורב בצורה מאוד ברורה, וסיימנו את העונה הקודמת עם התייחסות לאגדה האורבנית הזאת שמאוד מקובלת במקומותינו, שביום האחרון, בשעה האחרונה של העונה, מוצאים דבר מה. אז אור גלוזמן זיכה אותנו בממצא החביב הזה, וגם השנה האור הפך להיות, אם תרצו, הקמאה של המשלחת שלנו, בקצה השטח, אחרי הצילומים הסופיים
עוד השלמנו מספר ניפויים באזור הזה, ומה שהתגלה הוא מאוד מעניין, ובמידה מסוימת מתחבר לדברים שארז הציג פה, אגב סדנאות, או אם תרצו מעין נפחייה. מקורות הנשק של המורדים במצדה קשורים ככל הנראה גם לנשק הישר, כפי שיוספוס מתייחס לכך, שלט, בעבר ג'ודי מדניס ואני הצבענו על סדנה, אולי אפילו שתיים, בארמון המערבי הסמוך, שנמצאו בהם עדויות גם לפעילות של מעין אח שכזה, סוג של הרת, שככל הנראה שימש ככבשן, וכמות מאוד מאוד גדולה של ראשי חיצים. השנה באותו אזור כמות מאוד גדולה של קסקסים, שממש זהים לסטים שאנחנו מכירים, ובעבר ניתחתי את כל התפרוסת המרחבית של ראשי החיצים, אפשר לראות שגם באזור הזה שאנחנו עכשיו חופרים בו, התגלה כמות מאוד מאוד גדולה ממש במגדל הזה ובפתח שלו, וכאמור ביום האחרון, בשעה האחרונה, פעולות ניקוי שאור עשה, התגלה ממצא מאוד מאוד גדול של ראשי חיצים, אבל ראשי חיצים כאמור כבר הכרנו, מה שהיה חדש, כאמור, גם סיגים וגם קוריות שנמצאו, וזה מחבר בצורה לפתח הזה, ממש באזור הזה, יש לנו כאן את הפתח שבתוכו המשלחת של ידין תיארה את מה ש... את שלושת התנורים הללו, עם הקיריים תיארה כסוג של מאפייה, אנחנו יודעים בוודאות שלא מדובר במאפייה, והובחנה שם תופעה מאוד מעניינת של כמעט זיגוג של התנורים, של הטבונים הללו, טמפרטורה מאוד מאוד גבוהה שעלתה שם, ומניתוח מחודש של התנורים האלה, ברור לנו שבעצם מדובר באלמנטים האלה של הכבשנים, מהסוג של שעושים בהם בעצם את הבלומרי איירון, זאת אומרת, אפשר לראות אותם בחלק השמאלי התחתון, ושחזור כזה של פריט ששוחזר כאמור באנגליה בשנות ה-70 ועבד, בדיוק אותם אלמנטים, המקום שבו מתיחים מחדש את הברזל כדי לקבל בעצם את האפשרות להשתמש בו, ויש פה עדות מאוד מאוד מעניינת מהבחינה הזאת להתנהלות באמת בימים האחרונים של העבודה של המורדים בעצם באתר. אנחנו בשנים הקרובות מתכוונים לחזור גם לאזורים של המחסנים, לחקור מחסן אחד, גם את אחד המחנות הרומיים, כבר עשינו עבודה ממערב ודיברנו עליה בשנה שעברה, ובעיקר להיכנס לעוד זוויות חדשות שקשורות בחיים ובקשר עם הסביבה בתקופה הזאת לאורך מאוד גדול של זמן. אחד הדברים הנפלאים, וארז כבר ציין את היופי של לעבוד במדבר, עם הזריחות והשקיעות הנפלאות, השנה גם באמת זכינו לחורף חביב שגרם להרבה אנשים לא מעט שמחה. את השנה הזאת, את ראש השנה, קיימנו וירטואלית עם הצוות, אני מאוד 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 מקווה שבינואר 2021 נוכל להתראות גם בשטח, ולאחר מכן אני מקווה גם כאן, ולהמשיך לדון באתר הבאמת מיוחד הזה שנקרא מצדה. אני חושב שבזאת אנחנו מסיימים את הדברים. תודה למי שנמצא בבית והחזיק מעמד עד עכשיו, ונשמח לראות אתכם לא רק וירטואלית, אלא גם במציאות כשהדברים יתאפשרו. אז לילה טוב ולהשתמע.